בדיוק. הזכרנו את הכרמל, אנחנו עם ליאורה שימוני, ליאורה היא סמנכלית במשרד מבקר המדינה, ובשעתה ריכזה את דוח הביקורת על אסון השריפה בכרמל. ליאורה, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב. הוגשו אז כתבי אישום? לפי מיטב זיכרוני לא, נכון? לא הוגשו כתבי אישום בעניין הזה. כי מה? כיוון שלא מדובר כאן על, לא מדובר כאן על איזה שהן עבירות פליליות שנעשו. בכל מקרה, הסיפור של הגשת כתבי אישום זה נמצא במגרש של המשטרה, משטרת ישראל, הפרקליטות, והם אלה שמטפלים בנושאים הללו. אז 44 נספים באסון הנורא. תכף נדבר על מה שבדקתם, רק להזכיר, אנחנו מדברים על דצמבר 2010, לפני כמעט 6 שנים, ו-44 אנשים ונשים נספו באסון ההוא. כן, מה בדקתם, ליאורה? בזמנו אנחנו בדקנו את האירוע עצמו. לדבר ראשון, כיצד נקלע אוטובוס של הצוערים לאזור האש. אנחנו בדקנו את התפקוד של הכוחות שהיו אמורים לטפל באירוע של השריפה, אם זה מבחינת השב"ס, מבחינת משטרת ישראל, שירותי הכבאות, הרשויות המקומיות וכל הגורמים האחרים. ואנחנו בדקנו בנוסף גם את המוכנות לקראת אירועים כמו שריפות מהסוג הזה. וזה אנחנו בדקנו גם בכל אותם גופים שאני הזכרתי, לרבות המוכנות של הרשויות המקומיות והמוכנות של שירותי הכבאות. ומה ההמלצות שהמלצתם? ההמלצות המעשיות, ומיד נדבר כמה מההמלצות האלה אכן יושמו. תראה, אני רוצה להגיד לך כזה דבר. הדוח שלנו על השריפה בכרמל הוא אחד מהדוחות היותר אפקטיביים שעשה משרד מבקר המדינה מבחינת הפעולות שננקטו לאחר דוח הביקורת. לצערנו באמת זה קרה בעקבות אירוע כל כך כל כך נוראי. אבל כפי שאנחנו רואים, הרבה מתוך ההמלצות שאנחנו המלצנו הם יישמו בסופו של דבר. המטוסים אנחנו יודעים, מה עוד? כן, אני אגיד לך קודם כל, בוא לא נשכח שבזמן שהשריפה קרתה, שירותי הכבאות היו בנויים במבנה מאוד מבוזר, כלומר לכל רשות מקומית היה את האיגוד הכבאות שלה. במשך שנים רבות ניסו לשנות את המבנה הארגוני הקלוקל הזה שהיה חסר מטה מרכזי, ובאמת בסופו של דבר בעקבות השריפה השתנה המבנה הארגוני של איגודי הכבאות, והוקמה רשות כבאות מרכזית אחת שהיא בנויה כמבנה היררכי של מחוזות, של מטה ושל שטח, של מרכזי שליטה, של מרכז ארצי של שליטה ובקרה. נרכש גם סיוד יותר מודרני להילחם באש? יותר מכך, הוקצבו בסופו של דבר לכל התוכנית הזאת יותר ממיליארד שקלים שהושקעו גם ברכש של ציוד, של כבאיות נוספות בכמויות גדולות מאוד, אני לא מדברת על כמויות קטנות, כמויות גדולות מאוד של כבאיות, וגויסו מאות לוחמי אש, כ-500 לוחמי אש הצטרפו לשירותי הכבאות, כמה רשות כבאות, ויש חוק רשות כבאות, רשות ארצית לכבאות והצלה, שזה דבר חדש, דבר כן. שונה לגמרי, שעשה בעצם מהפכה. אני לא יודע אם נגעתם בנושא שבילי האש בדוח שלכם. יכול להיות שלגבי הציוד, ודאי לגבי המטוסים, יש שינוי דרסטי. מי שמטייל בחורשות וביערות רואה שבנושא שבילי האש שום דבר לא קרה. נגענו, בוודאי שנגענו, היה לנו פרק גדול מאוד שעסק בנושא של רשויות המקומיות והחיבור שלהם אל מול רשות הטבע והגנים ואל קק"ל. דרך אגב, אנחנו עשינו דוח מעקב בנושא הספציפי הזה של הערכות רשויות מקומיות לאירועים של מזג אוויר קיצון, בין היתר גם שריפות, ואנחנו בדקנו האם הליפויים האלה תוקנו. מה שאנחנו ראינו, אני יכולה להגיד לך, גם בדוח הקודם, בדוח על השריפה בכרמל, אנחנו הצבענו על זה שיש כשל במוכנות של רשויות מקומיות שנמצאות סמוך ליערות וחורשים. יש כשל מבחינת המוכנות שלהם, מבחינת שבילי האש, כפי שאתה אומר, דרכים כיפיות כדי שאפשר יהיה לאפשר לכוחות... היערות נוגעים בחצרות הבתים. אני לא יודע אם זה בגלל בנייה בלתי חוקית, או בגלל שלא קרתו מספיק עצים ואין רווח גדול. אם כי כשיש רוח חזקה כזאת, אז יכול להיות שגם שביל של 10-20 מטר לא היה עוזר. תראה, קודם כל אתה צריך לעשות את המקסימום שאתה צריך, שאתה יכול לעשות.
כנגד הרוחות אנחנו לא יכולים להילחם, אנחנו לא יכולים לשנות את הרוח, לפחות לא בשלב הזה, אבל אנחנו כן יכולים למזער את הנזקים, וזה באמת מוטל על הרשויות המקומיות. אני רוצה להגיד לך שהחוק, בחוק הזה היה צריך להתקין גם תקנות שאומרות בדיוק לרשויות המקומיות מה הן צריכות לעשות. התקנות לא הותקנו, שזאת תקלה מאוד מאוד משמעותית. ברגע שאין לך תקנות, אין מי שיכפה על הרשות המקומית מה היא צריכה לעשות. מה שאנחנו יודעים זה שיש רשויות מקומיות שכן פעלו והשתפרו, למשל בחיפה, למשל בקוף הכרמל, אבל יש רשויות מקומיות אחרות שעדיין, גם בכוחות שלהם, גם מבלי שהתווסף להם תקציבים עתירים, שצריך באמת תקציבים כדי להקים מערכת ברזי מים חדשה, אתה צריך הרבה מאוד כסף, אבל עדיין אתה יכול לגזום מצים, אתה יכול להנחות את התושבים לגזום, אתה יכול לפנות אתרי השפעה, אתה יכול לסלול את פסי החיץ האלה. אלה דברים שעדיין אפשר לעשות אותם במסגרת הרשויות המקומיות. לצערנו לא כולם עשו אותם. ליאורה שימאלי. כן, נסתפק בזה, סמנכ"לית במשרד למבקר המדינה, מי שריכזה את דוח הביקורת אסון השריפה בכרמל. ליאורה, תודה רבה לך. בבקשה. עכשיו נדבר עם כמה תושבים. נתחיל בזיכרון, שחשבנו שזה כבר מאחורינו, אבל לפנות בוקר שם התחדשה האש. אבירן אשכנזי.